ואנחנו הולכים לישון. וואו, עבר לנו יום כבר אחד. נשים לנו פה את הכלי העבודה שלנו. מה אנחנו צריכים פה? דל... וואו. טוב. למה יש לנו שלושה דלתות? זה ככה. זה סתם, זה לא באמת יפה, אבל בסדר. האמת שכן, אבל... אין לנו דרך להשיג את היציאה. פה זה כביכול חלון יהיה. חלונות פה יהיו. פה יהיה חלון. זה יהיה חלון. ופה חלון. ופה זה יהיה... סגור. ככה. אנחנו נעשה את הדברים הבסיסיים. עושים כזה ככה. ככה, זה סימטרי. נכון, זה סימטרי. איזה כיף שההורים מחפרים לך באמצע סרטון. אוקיי, צ'סטים, צ'סטים. זה מה שעכשיו פח לי מהאור. נשים את זה פה. פה זה כל הכלי העבודה שלנו כביכול. ככה, ככה, ככה. אני אחרי זה אעשה סידורים. בוא נראה, רק נבנה לנו בית נורמלי. בית נורמלי ככה. וואי, הרצפה. הרצפה כמובן מתמדלת ככה, להעיף. כל הדבר הזה להעיף. עדיין לא סידור את הקטע הזה של המיטה מעופפת, כאילו, זה קצת מוזר. שבאמת זה קצת מוזר, לא? לדעתכם... פתאום אתם רואים כזה, מיטה מעופפת! כך, כאילו זה הבית הכי פשוט, או שאני לא משהו כזה, אני עכשיו מתחיל לעצב, משהו מקצועי. היי, אחי, תשכח לרשם, וצפה בסדרים בדם, מומלצים.